איך מישהו פעם אמר? אם לא גנבת, כפרת. תגנוב לא אחת, אתה כופר בכל התורה. תוציא את הלא תרצח, תרצח. רק לא תוציא. הלא הוא חיים. יש כאלה גם אומרים, אתה צריך לדעת לפרסים את הניקוד. יש כאלה עושים ככה, לא, תרצח. לא, תגנוב. ככה עובד העולם? הלו. יש סדר בבריאה. יש היררכיה. יש מלך, יש מנהיג, ויש מונהג. יש מלך ויש עם. יש מושל ויש נמשל. הוא אמר, ויהי הוא ציווה ויעמוד. אני אומר, אתה עושה. לא בגלל שאתה מבין מה אני אומר אתה תעשה, אתה תעשה כי אני אמרתי. וזה הפירוש, אומר האור החיים הקדוש של זאת חוקת התורה. למה לא זאת חוקת הפרה? כל התורה כולה, תלית במילה חוקת התורה, לקחת פרה אדומה זה חוקת התורה? לא מצאנו בשום מצווה. לא. כי כל מצווה אולי תגיד לי, תשמע, בגלל שאני מבין אותה, אני עושה אותה. אני מבין, אז אני עושה. לא, אתה לא תעשה כי אתה מבין, אתה תעשה פשוט בגלל שהשם אומר. ברגע שאני עושה בגלל שאני מבין, אני לא עובד את הקדוש ברוך הוא, אני עובד את עצמי. זה מאוד יפה, זה מאוד אומני, זה מאוד חומייני, זה מאוד... בלבולי מוח. אז אתה עושה את זה בגלל שאתה... אתם רואים לאן האנשים האלה מגיעים עם כל ההבנות שלהם? חורבן העולה. הם מבינים הכל, אבל הם לא מבינים כלום. מקורות יודעי דבר שאינם יודעים שום דבר. מכירים את זה? בלבלים את המוח, לא יודעים כלום. לא ידעו ולא יבינו וחשיכה התהלכו. סוד החיים רבותיי לדעת לקבל את הלא. אבא אמר לך לא תסתום את הפה. כן אבא. אני אוהב אותך גם שאמרת לי לא.